אחד מהאנשים שבאמת יש לו קצת ניסיון פוליטי, הוא אמנם צעיר וזה, צריך עוד ללמוד טיפה, אבל הוא מבין. חיים רמון, בוקר טוב. איזה בוקר בראש לך, צהריים? לא, אולי קמת רק עכשיו. לא, לא, אתה, חשבתי שאתה, בגלל שאתה כזה רוקסטאר, אז אתה מתעורר בצהריים, אבל אתה אמרת לי בשבוע שעבר, משעמם, לא אין פה כלום, לא מעניין, תראה מה מערכת הבחירות הזאת מספקת בשבוע הראשון שלו. אני התכוונתי שלא יהיה מעניין בדבר הכי משמעותי. בתוצאה. האם יש חילופי שלטון או לא. כל היתר זה... זה הסערות בביצה. הן לא משמעותיות מבחינה מהותית. אני אתייחס לדברים... אבל הן לא משמעותיות. דהפך, דווקא פיצול של בנט והילד שקד, הוא הרבה יותר משמעותי מכיוון שיש... עוד מעט נגיע אליו, רגע, מר רמון, שנייה, בוא נתעכב רגע על מה שקרה כאן. הרי את מפלגת עבודה אתה מכיר כמו את כף היד שלך. את קדימה הכרת כמו את כף היד שלך, וגם את התנועה הכרת, שלא לומר, הקמת במו ידיך, בעשר אצבעותיך, בסלון של לבני. עכשיו, את מפלגת העבודה אתה מכיר. האם מה שקרה פה הבוקר זו דרמה שטובה למפלגת העבודה ולאבי גבאי? אני יכול רק להגיד לך דבר אחד, שמה שקרה הבוקר מעיד שוב שמפלגת העבודה טעתה טעות גדולה כשהיא בחרה את אבי גבאי ליושב ראש המפלגה. הדבר הזה, אני לא מכיר כמעט תקדים לפעולה מהסוג הזה. הוא החליט, כן נכון, לא נכון, להיפרד מציפי לבני, קוראים לה לחדר, מדברים איתה, מוציאים הודעה משותפת. זה דבר שלא יעשה. אין בו אדם, זה מעיד על אדם שאין לו שום מושג והבנה, לפחות לא בפוליטיקה. ואני מניח שהדבר שהוא עשה עלול להוביל, לגבי אנשים אחרים עשוי, לקריאות במפלגת העבודה, לקיים פריימריס על ראשות המפלגה לפני הבחירות. למה? בגלל ציפי לבני? אבל ציפי לבני הייתה חטוטרת. היא גרמה, אמר אבי גבאי לפני חודש, מה שהיא עושה עם הדיבורים על איחודים, היא מחלישה את מפלגת העבודה, היא מחלישה את האיחוד הזה של המחנה הציוני. כן, אבל היא דיברה על זה שאני לפני, לא שאני בא להגן, אני דיברה לפני שנתיים ולפני שלוש, ולמרות זאת הם חתמו על הסכם והוא מינה אותה ליושב ראש האופוזיציה. וזה היה נדמה לי לפני 3 או 4 חודשים. כלומר, זה כבר, זה לא חדש שהיא דיברה על איחודים. גם זה, אני לא יודע בדיוק מה זה. אבל היא דיברה על זה כל הזמן. זה לא שהיא אתמול התעוררה מה עכשיו החלטתי על איחוד. ולכן אין בזה לצערי. אני חושב שזה מה שיקרה, כי המהלך הזה עוד יפגע עוד יותר במעט מנדטים שנותרו למפלגת העבודה על פי הסקרים, סביב ה-10 פלוס מינוס, יותר מינוס מאשר פלוס, ולכן אני חושב שזה מה שחברים בתוך מפלגת העבודה יקומו ויבקשו להגיד, בנסיבות האלה אנחנו מבקשים לעשות פריימריז ולראות אם לאחרי שנתיים או שנה וחצי שאבי גבר עומד בראש מפלגת העבודה, הוא זה שצריך להוביל אותה גם לבחירות. אתה לא מאמין בייחוד עם אבי גנץ. עם בני גנץ אמר איציק שמולי, מרגע זה אנחנו צריכים להוביל עכשיו לייחוד עם בני גנץ. יכול להיות שמפלגת העבודה רוצה ייחוד עם בני גנץ, אבל לא יודע אם בני גנץ רוצה ייחוד עם מפלגת העבודה. צריך שניים לחתונה הזאת. ושוב אני חוזר, עכשיו אני אחזור לתמונה הגדולה. האם רוצים להקים אלטרנטיבה שתחליף את ביבי או לחבור אל ביבי? ברור לנו שיאיך לפיד רוצה לחבור לביבי. הוא, למרות שגינה את דבריו אתמול בנושא שהוא ימשיך לחיים כראש שלה, גם יוגש נגדו כתב אישום לפני שימוע, הוא לא הוציא את המילים, ואני אם יוגש כתב אישום גם לפני שימוע, לא יושב איתו בממשלה אחת. לא שמענו. הוא רוצה להיות איתו. גנץ, אני עוד לא יודע, גנץ עוד לא החליט אם הוא רוצה להיות אלטרנטיבה או להיות חלק ממשלת נתניהו. ואלה הדברים המשמעותיים. האם במערכת הבוחרות האלה יש ניסיון בכלל להחליף את נתניהו?
זה הדבר המהותי. וגם אם נניח הניסיון לא יצלח, אבל תהיה אלטרנטיבה, אז היא תצלח אחרי הבחירות, וכאן הבחירות לא הקרובות אלא אלה של אחרי. וזה הנושא החשוב, וזה הנושא הבלעדי, כי בסופו של דבר צריך להגיד, ביבי מוביל אותנו למדינה דו-לאומית וסיפוח של 2.5 מיליון ערבים, דה-יורה או דה-פקטו, וזה לא חשוב, וזה כל המפלגות מביבי, מהליכוד ועד הימין הקיצוני, ומול זה צריך אלטרנטיבה של היפרדות במדינה עם רוב יהודי יציב. אלה השאלות, זה הנושא שבסוף, גם אם לא מטריד בוקר בוקר את האנשים, זה הדבר הכי מהותי. אוקיי, חיים רמון. תודה רבה.